חברה שיודעת לעוף. כתבה ריקי זקן. היום לא סיפרתי, כמעט ששכחתי. היום מאוד התרגשתי. היום חברה פגשתי, שיחקנו בבובות, שיחקנו בשתי אמאות. דמיינו את עצמנו במטוס, למקום רחוק, ממריאות. והיא לא שוכחת אף פעם לשיר, והכל היא יודעת להסביר. אני שואלת, והיא מגלה, איך זה כשאפים, וכיצד השיגה את הכנפיים שלה? איך ההרגשה שם, בשמיים? איך ההרגשה כשאפים? עצמי עינייך, היא מבקשת, ובואי איתי. היום מאוד התרגשתי. היום חברה פגשתי. אני אוהבת אותה, שהיא יודעת לעוף. לפעמים אני כאן, מחכה שתשוב. תמיד היא חוזרת, לפעמים קצת אחרת. תמיד שמחה יותר, להיות איתה, לא אוותר. יום של שיר, כתבה ריקי זקן. יום בהיר, יום של שיר, סמדר פתאום הגיע, בלי להזהיר. סמדר אוהבת לדבר על העולם, אני אוהב גם, אבל היום יום בהיר. והיום מתחשק לי רק לשיר. לא היום, אמרתי לסמדר, היום לא מדברים, היום אנחנו שרים. סמדר קצת נעלבה, נתתי לסמדר חיבוק של אהבה, גדול כלבבה. יום בהיר, יום של שיר, אני וסמדר פגשנו את כפיר. וכפיר אוהב כל דבר להסביר, אני אוהב גם, אבל היום יום בהיר, והיום התחשק לי רק לשיר. אמרתי לכפיר, היום לא מסבירים, היום אנחנו רק שרים. וכפיר קצת נעלב, הסמדר התקרבה ונתנה לשנינו חיבוק של אהבה, גדול כלבבה. יום בהיר, יום של שיר, אני וסמדר וכפיר, בשביל אהבה צועדים ושרים.
חבר שמח תמיד משמח. כתבה ריקי זקן. חברי חושב עליי מחשבות טובות, חברי יודע לאהוב בימים ובלילות, חברי חושב עליי מחשבות טובות, הוא חושב איך לשמח אותי בכל מצב, ויש לו דרכים מיוחדות. אפילו פעם אחת הוא שר לי שיר על חצב, ואני אוהב שירים, אני אוהב את חברי הטוב והמרשים, כי תמיד תמיד הוא מצליח בבת אחת בין רגע אותי לשמח, והוא לא צריך להתאמץ, הוא מגיע לחייך, ואת השאר אני שוכח בבת אחת בין רגע, אני מחייך אליו בחזרה. אז אל תשכח גם אתה, חייך לחבר ותראה איך בבת אחת בין רגע הוא יחייך אליך בחזרה. חברה נסיכה, כתבה ריקי זקן. חברתי המיוחדת, לבנות היא אוהבת, כל הזמן מתכננת, והחיוך שלה קטן ומעורר, היא מבינה כל מה שאני אומר מהר. חברתי אוהבת מבנים, היא אוהבת להרוס לי את המבצרים שאני בונה סביבי בקפידה מרובה בחשיבה לפרטים הקטנים. היא באה ברגע ושוברת את כל החומות. עכשיו נתחיל מההתחלה, היא אומרת, בשביעות רצון. עכשיו בוא, נבנה ארמון. בשבילי ובשבילך. אתה תהיה הנסיך, ואני הנסיכה. סיימון ולירון, כתבה ריקי זקן. סיימון ולירון הכירו בנגלים ביום קיצי, כליל. תחילה הם לא אמרו זה לזו מילה. הגלים עלו, הגלים ירדו, סיימון ולירון צחקו. בין גלי הים ובין גלי הצחוק, כך זה בדיוק קרה, גל עלה וגל ירד. והשניים קופצים עד לחוף
הם נסחפים. הוא לא שאל מה שמה, היא לא ידעה מה שמו. עגלים עלו, עגלים ירדו, סיימון ולירון צחקו. בחוף במרץ הם עובדים, סיימון מביא מים בדלי. לירון חופרת תעלה, צדפים היא מגלה. והשניים כוס מחים, והשניים מחייכים. אוספים צדפים. השמש מחייכת מעל הים, מחייכת השמש אל כולם. סיימון ולירון תמיד נפגשים בים. חבר לי, כתבה ריקי וקן. חבר לי, הוא מרגליות לו בפיו. חבר לי חכם, חבר לי חביב. כשאתה חבר שלי, תמיד יש מי שמעודד אותי. קורא לי לקום, קורא לי לנצח. מזכיר שאני יכול, כאשר אני שוכח. בחברי הטוב, אני בוטח. יש לנו תיבת סודות, אשר אנו ממלאים, נועלים, ולאף אחד לא מגלים. לפעמים, יחד בשקט, את התיבה פותחים, פותחים את הסודות, ומיד נועלי. לאף אחד לא מגלים. כשאתה חבר שלי, תמיד יש מאחוריי מי ששומר עליי. חבר לי נחמד, אני לא, והוא לי לעד. רגע לי, רגע לך, כתבה ריקי וקן. יש רגע לעזור לאחר, יש רגע משחרר, בוא עוזרים לך. יש רגע להקשבה, להתרכז באהבה. יש רגע אחר שבא, בוא מקשיבים לך. יש רגע מסוים לעורר את כולם לשיר במקלה. יש רגע של סולו, רגע משלך. יש רגע סי, יש רגע לה, יש רגע למחול, סי לה סול. רגע קטן, רגע גדול. רק תאהב כל רגע, עד כמה שאתה יכול.
חבר. כתבה ריקי זקן. כשיש לי אותך, יש לי הרבה יותר. כשיש לי אותך, יש לי חבר. כשיש לי אותך, יש לי מי לדבר. כשיש לי אותך, יש לך אותי. אני עוזר לך, ואתה עזר כנגדי. כשיש לי אותך, יש לי הרבה יותר. כשיש לי אותך, יש לי חבר. יש לי למי לספר. אם כעסתי, אם שמחתי, ועל כל דבר אחר. וכאשר דמעה באה ונופלת, יש לי אותך. נעלם העצב, נשארת שמחה. יש לי הרבה יותר כשיש לי אותך. בוא חבר, את הרגע הרע בוא שחרר. כשיש לי אותך אני לא צריך יותר. הייתה לך סיבה. כתבה ריקי זקן. אם נתקעת, התרחקת, לאף אחד לא התקרבת. הייתה לך סיבה. ואם כעסת והלכת, אם את השקט הפרעת. הייתה לך סיבה. הייתה סיבה לרעש, הרעש לא מגיע סתם כך. ואם לא הקשבת, ברחת וחיפשת. הייתה לך סיבה. אם הציתה, אם לא רצית, אם הרגשת חולם, קצת שונה מכולם. הייתה לך סיבה. ביקשת קרבה, ביקשת אהבה. מי שהבין את זה וחיכה לך הוא חבר שלך. אשר בשקט קרב ובא. מבין כי הייתה לך סיבה.
חברות היא קסם, כתבה ריקי זקן. חיפשתי חבר, מין אחד כזה חברי, מארץ החברים. שנהיה מתאימים, שנאהב את אותם הדברים. חיפשתי חבר, מין אחד כזה חברי, מארץ החברים. שיהיו לנו יחד חלומות משותפים. שנטייל יחד יחפים. חיפשתי חבר משלי. שיהיה חבר הטוב ביותר שלו, והוא שלי. אבל רק כשהפסקתי לחפש, זה קרה. הוא בא. מצאתי, ובכלל לא התאמצתי. כי חברות היא קסם שכזה. תודה חבר, כתבה ריקי זקן. אני זוכר לך איך שהיית חבר טוב. הייתי עצוב, נשארת קרוב. לא היה אכפת לך, אני זוכר לך. לא ויתרת, עודדת, נשארת. אני זוכר לך, איך שהיית, חבר טוב. דאגת, באת. ניסית להצחיק, הכרת בעצבותי, לא הרשית להדחיק. דיברת איתי ברגעים בהם שתקתי, ברגעים בהם שמרתי. אני זוכר לך את החיבוק שלך. תודה שחלקת איתי רגע אחר. תודה שאתה חבר. אהבה היא מחשבה טובה, כתבה ריקי זקן. אני אוהב אותך מפריז,
עד ירושלים. ואני אוהבת אותך כפליים, אני אוהבת אותך עד הכוכבים, עד השמיים. ואני אוהב אותך ואני שמח, אני אוהב אותך עד הירח. ואני אוהבת אותך לנצח. אהבה היא מחשבה טובה, אהבה בין ידידים היא מיוחדת. אהבה בין ידידים, אהבה ולא אחרת. אהבה היא מחשבה טובה ונהדרת.